רועי ריבק, מה העניינים? מעולה, מה המצב? מדהים. שואל ותיק, 17 שנה בתחום השיווק. כבר 18 עוד מעט, זה כאילו, זמן עובר. ככל שאני מדבר איתך יותר, אני מבין כבר כמה עומק ומקצועיות יש בבן אדם, ברמה של, הוא ממש רמה גבוהה. אז בוא נתחיל ככה לתוך השאלות. למה באר שבע, אחי? למה אתה לא עובר לאזור מרכז? למה אתה כאילו שם? קודם כל, אני מאוד אוהב את הדרום, גדלתי שם, האמת היא שזה לא רק באר שבע, אני אפילו לא יצאתי משכונה ב' בבאר שבע, אני כזה נאמן למקורות, זה אותם מטרים של אותה שכונה, שאני אוהב אותה, אני אוהב את באר שבע, אני לא מוצא שום סיבה לגור במקום אחר, אני ממש שונא את תל אביב, כל הפקקים והכל, אני בן אדם של בית ושל, אחלה לי. כן? כן, אוהב את באר שבע וזה טוב לך כאילו, אתה לא סקס לך תל אביב? ממש לא, כאילו הנה אני עכשיו נמצא בתל אביב ולוקח לי שעה ומשהו להגיע מתי שאני צריך, ואם אני צריך, ואני חושב שהיום כל הנושא של האונליין די פתר את זה, ולהפך אני חושב שאני ביתרון שאני גר בבאר שבע, כי זה גורם לי לבטל פגישות מיותרות, זאת אומרת שאם נגיד לקוחות אומרים לי, יאללה מתי אתה מגיע אלינו למשרד, איפה אתם גרים, איפה אתם המשרד שלכם? בתל אביב. אני בבאר שבע, נעשה בזום, כן, יופי, חוסך הרבה זמן. עכשיו מי שגר בתל אביב אין לו תירוצים, הוא צריך לנסוע, ואז בום, הלך חצי יום עבודה על ברבורים, נסיעות ודברים כאלה שאני לא חווה אותם. אשכרה. אתה גם פדנט של זמן, כבר הבנתי. מאוד. ברמה של דקות ורמה של ממש לססטם את הדברים. תשתף אותנו, יש 3 עסקים, נכון? סוכנות פרסום. זה עסק אחד, אני לא קורא לזה 3 עסקים, פשוט בתוך העסק שלי יש 3 דברים שאני עושה, יש את הסוכנות פרסום, יש שירותי ייעוד שיווק שאני נותן לעסקים בינוניים גדולים, ויש את התוכנית הכשרה שלי, בלק סקואד, האמת היא עכשיו יש עוד משהו חדש שנקרא מרקטינג פרו, שזה קהילת שיווק שממש הקמתי רשת חברתית, ממש מאפס, מקוסטמת שלי, שאני, המטרה שלי, אני אומר את זה ברש גלי, זה שכל בעל עסק, כל משווק, כל מי שמעניין אותו עולם העסקים, התפתחות אישית, שיווק, יהיה שם, זה אקסקלוסיבי, זה בתשלום, ואני חושב שזה אקסקלוסיבי ובתשלום, זה ימשוך את האנשים הכי טובים שדואגים לעצמם, ולשם אני מכוון, אני מבחינתי רוצה שכל בעל עסק במדינת ישראל יהיה שם, וידברו בשפה מקצועית, נכונה, ולא סתם קבוצות פייסבוק שיש שם פרסומות וצריך מחפש 15 אנשים שככה וככה, פחות זה, יותר תוכן מקצועי נטו כדי שבאמת כל דבר יהיה עם ידע, ואין אלגוריתם, שזה אחד הדברים החזקים. זה לא שפייסבוק יקבעו לך איזה פוסטים לראות, מעניין אותך לדעת על AI, תפעיל לך התראות של AI ותקבל את כל הפוסטים של AI. מעניין אותך התפתחות אישית, מעניין אותך SEO, לא משנה מה, אתה תקבל את התוכן שמתאים לך, תוכל לסדר אותו לפי זמן, לפי כותב תוכן, לפי לייקים, לפי תגובות, אתה שולט באיזה תוכן בא לך לראות. אשכרה. כן. יש מה עלויות? אתה רוצה לשתף או שאתה אומר דיפלוג? כן, אין לי בעיה, האמת היא, לזמן ששומעים, אתה יודע מה, אני אגיד את העלות הרגילה, כי אני לא יודע מתי ישמעו את הפודקאסט הזה, העלות של המרקטינג פה יעלה 300 פלוס מע"מ בחודש, מנוי חודשי מתחדש, שמקבלים בעצם ספריית תכנים של מעל 150 שעות של תוכן מקצועי, איך לבצע מ-SEO לבניית אתרים, לקידום ממומן, לאורגני, פרסום בווייז, לינקדין, אאוטבריין, טאבולה, ממש ממש הכל. מקבלים 2 מערכות טכנולוגיות שפיתחתי, אחד זה מחיר ממוצע לליד, אתה יכול להסתכל על לידים וכמה הם עולים לפי ענפים, לפי חוכמת ההמונים, רעיונות לקמפיינים, שזה בעצם מודול שבניתי, שגם עובד על חוכמת ההמונים, נגיד אני ואתה הכנסנו case study שלם של עסק מתחום הבנייה, ברגע שאנשים יכולים להצביע לנו חץ למעלה על ה-case study שלנו לפי שהם ניסו, ומי שקיבל הכי הרבה לייקים מופיע ראשון בגדול, ואז בעצם שאתה רוצה להתניע מהלך עם עסק מסוים, אז בעצם אתה מקבל case study שעבד לכל כך הרבה אנשים, הסיכוי שלך להצליח הוא יותר גדול, וכמובן הפורומים שדיברתי ואת כל הדברים האלה, כל זה ב-300 פלוס מע"מ. עכשיו אני אספר סוד שהוא לא סוד, שזה בעצם המוצר חדירה של הבלק סקואד, שזה התוכנית הראשית שלי, שבעצם אני עוזר לאנשים לפתח את העסקים שלהם בתחום השיווק והפרסום. מדהים. שאלה גסה, ברמת מחזור שלך, מחזור הכי גבוה שהיה לך כסוכנות, אתה רוצה לשתף במספרים? זה משהו ש... תראה, אין לי בעיה עם זה. אני יודע שאתה צנוע, אבל אתה יודע.
טוב, אין לי בעיה עם זה. בגדול, בסוכנות היה לי תקופות שזה היה יחסית מזמן. היום הסוכנות שלי מהווה 20% מהעסק שלי, והמטרה שלי להוריד אותה לאזור ה-10. אחת הסיבות שאני עדיין עם סוכנות, כי אני מאוד walk the talk. אני לא אלמד אנשים לפתוח סוכנויות שאני סוכנות בעצמי. אז אני חייב להיות תמיד end zone, וזה אחד הדברים שאני עושה. אבל שהסוכנות שלי הייתה, כאילו, זה היה 100% מהעסק שלי, הגעתי למחזורים של 300-350 אלף שקל בחודש, משהו בסגנון הזה. והיום אני עושה את זה תצורות שונות, זאת אומרת היום זה מהווה 20% מהמחזור שלי, והשאיפה שלי לרדת גם ל10. יפה, יפה מאוד. ברמת סיטואציה מביכה, כך 18 שנה, 18 שנה בתחום זה המון זמן. וואי, יש לי סיפור טוב לזה. תן לנו. היה איזה לקוח גדול מתחום המזרונים לפני לא מעט זמן, שדיברנו וסגרנו איזה משהו, שבעצם בדיעבד סגרנו משהו לא נכון עד הסוף, והתקציב שלו היה 70,000 שקל בחודש, ובאמת התחלנו לעשות קמפיינים, עבדנו ביחד איזה 4-5 חודשים, ובאמת היה לקוח שקט, לקוח שיש לו הרבה כסף וכאלה, הלקוח היה שקט, לא מדבר, הלך בסדר, לא היה הכי טוב ולא גרוע, הלך בסדר. ומוציאים 70,000 שקל בחודש, יש תוצאות סבבה, עומדים ביעדים, הכל, ואז מגיעים, עושים פגישה אחרי 5 חודשים של עבודה, לראות את הסטטוס של מה שקרה, ומסתבר שהתקציב היה 70,000 שקל לכל התקופה, ולא לחודש. זאת אומרת, יצא 70,000 שקל כל חודש, במקום 70,000 שקל בכל התקופה. אז זה פדיחה הכי גדולה שהייתה לי, והאמת היא שזו הייתה סיטואציה מאוד מצחיקה, כי ישבנו בחדר ישיבות אחרי שהצגתי את הדברים, ושתי השותפים פשוט נקראו מצחוק, בקטע של כאילו לקחו את זה, מה זה בסבבה, אז זה המזל, וזה הפדיחה גדולה, מה שנקרא. רועי, ברמת משווק מוכשר, אוקיי? יש הרבה משווקים פה בישראל, משווק מוכשר, מה תכונות אופי שלו? ככה קצת... אתה מדבר מקצועי או עסקי? זה שתי דברים שונים. מקצועי, עסקי, אישי? לא, זה שונה, כי תראה, אם אתה תגיד לי, תדבר מבחינה מקצועית, אז אני אגיד לך. ברמת הבן אדם, ברמת הפרסונה. ברמת הבן אדם, קודם כל אני חושב שאחד הדברים שאנשים הולכים למקצוע הזה, זה כי הוא מול מחשב, והם שוכחים שוורבליות זה דבר שהוא הכי חשוב בחיים. זאת אומרת, אם אין לך יכולת ורבלית טובה, אתה לא טוב עם אנשים, אתה לא יודע למכור כמו שצריך, יהיה לך קשה מאוד בתור בעל עסק, אוקיי? עכשיו אם אתה משווק שהוא בעל עסק, אז אתה כנראה לא תהיה בעל עסק טוב, ולא משנה כמה משווק מוכשר אתה תהיה, אתה תיכשל במבחן התוצאה, כי אתה לא בעל עסק טוב. וזה בכלל מוביל לתסכול, כי אתה איש מקצוע טוב, ואתה לא מצליח, אז זה מוביל לתסכול. אבל אם אנחנו מדברים על מקצועי, אני חושב שמישהו שיש לו תמונה מאוד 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 רחבה, כדי לראות דברים. אני לפעמים בתקופה האחרונה במיוחד, שאני מאוד מאוד אוהב להיכנס לאלגוריתם ולראות כל מיני דברים ולנתח דברים ממש לדקויות כדי להבין. בשביל ההבנה, אני נכנס לדקויות של האלגוריתם ומנתח את זה עד הפיפס האחרון. ברמת הקמפיינים אני בקושי נוגע. עכשיו, למה אני עושה את הדברים האלה? כי היום המערכות הן מאוד מאוד חכמות. זאת אומרת, הן יודעות לעבוד בצורה שהיא כל כך טובה, שכמעט אין צורך לגעת. עכשיו, תכונה מאוד טובה שאני רואה ממשווק, לא יודע, קמפיינר משווק, איש SEO או לא, whatever what, זה לפעמים היכולת להגיד אני עושה משהו טוב, אני פשוט לא אגע. אני מסתכל על משווק טוב, לפעמים כמו משקיע טוב. לפעמים גם שהשוק יורד, צריך שיהיה לך את האורך רוח לא לגעת. עכשיו, לצורך הדוגמה, אני אתן דוגמה. אנחנו נמצאים בתאריך ה-29 לשלישי, לפני יומיים היה לנו בחירות מקומיות, מן הסתם המחירים של המדיה עולים, והרבה אנשים אני רואה אותם בקבוצות, המחירים הלידים עלו, הלקוחות, הפה, השם, עושים שינויים, הורסים לעצמם קמפיינים, הכל, רגע, יום שלישי זה נגמר, אל תיגע, ייגמר, יחזור, אתה צריך להסתכל על התמונה הכללית, כדי לפעמים לא לגעת ולהאמין במה שאתה עושה, כי עשית את זה טוב. מבין. יש גישה של יועצים עסקיים, כן, אני לא, אתה יודע, לא... יש גישה שאומרת, בוא נעשה רק מיקוד אחד, למשל, רק על קידום אורגני, או רק נעשה קידום ביוטיוב, או רק נעשה PPC, סושיאל, אוקיי? יש גישה כזו, ויש גישה שהיא הוליסטית יותר, שלוקחת את הכל כסוכנות, אומרים שבכלל שזה בעתיד, בכלל זה יהיה מאוד מאוד מקצועי, למשל ל-PPC, יהיה את האיש PPC, ויהיה
זה יחולק בשיטה הזו, מה דעתך לגבי כל העניין ההוליסטי, או לקחת את זה ברמת נרו למקצוע אחד? אני לא אוהב את הגישה של לקחת את זה ולצמצם את זה, במיוחד לא בישראל. אני רואה הרבה סוכניות שבאות אליי, אני בחרתי ללכת לנישה שאני עושה קידום למאמני כושר בלבד, מבחינתי זה טעות עסקית ענקית. אנחנו אנשי שיווק, אנחנו עובדים עם כל העסקים שצריכים לעשות שיווק, זה קודם כל. ומבחינת השירותים שאנחנו נותנים, זה תלוי, אנחנו למכור כלים ללקוח, זה בעצם לאנוס אותו, לעבוד עם מה שאנחנו מציעים, ולא לתת לו את מה שהוא צריך, ואני שונא את הגישה הזאת. זאת אומרת, נגיד אתה עושה SEO, נגיד אתה עושה רק SEO, לא נותן שום שירות אחר, מגיע אליך לקוח, שעם תקציב פרסום של 10,000 שקל, מה? אבל זה התקציב פרסום האחרון שלו, זה מה שיש לו להוציא, והוא שם עליך את כל הז'יטונים. האם SEO זה הפתרון בשבילו? כנראה שלא, זה לוקח זמן, זה יותר. מי מתאים לו לעשות SEO? מי שיש לו שומן בעסק, והוא אומר, אני רוצה להשקיע בעתיד, כדי לפתח את הנכסים שלי, שאני לא מעניינתי כאן ועכשיו, יש לי מספיק לידים, אז אני אקח חלק מהתקציב פרסום שלי, ואני אשקיע ב-SEO. וזה בדיוק ההבדל, בין מישהו שנותן פתרון ללקוח, ולא מעניק לו כלים. זה כמו אנשים שיודעים לעשות רק שיווק בפייסבוק, מגיע להם אינסטלטור, נעשה שיווק בפייסבוק. איך אינסטלטור קשור לפייסבוק? מי מחפש אינסטלטור בפייסבוק? יש לך סתימה משהו. PPC. בגוגל. עכשיו, הוא יודע רק פייסבוק, אז מגיע אליו, הוא מנסה לעשות לו קמפיין, אין, לא עובד. ואז הבן אדם מאוכזב, אותו אינסטלטור, אין, עשיתי אצל משווקים, כולם, אצל כולם זה לא עובד. ברור, לקחת מישהו. אז אני דוגל בשיטה כזאתי, שאנחנו נותנים פתרונות. יכול להיות שהלקוח יצטרך פייסבוק, יכול להיות גוגל, יכול להיות פליירים בתיבות דואר, יכול להיות טלי דלת, יכול להיות שלטי חוצות, ויכול להיות 1,001,000 דברים אחרים. אנחנו נראה מה נכון עבורו, ואנחנו נדאג שהוא יקבל את הטוב ביותר. הבנתי. ואיך זה נוגע למשל לרמת אבטר, יש כאלה, אתה יודע, שבונים את האבטר או את הפרסונה, גם זה אני לא אוהב. אבל זה הרמה של שיווק, מי, מה, איפה, לצורך העניין, מי הלקוח, מה המסר, איפה אני משווק אותו. סבבה, אז מי הלקוח בעלי עסקים, מה המסר, כל אחד ומה שהוא רוצה להגיד על עצמו, איפה לשווק, איפה שבעלי עסקים נמצאים. אוקיי? עכשיו, לצורך הדוגמה, אם בא לך לעשות קמפיין ממוקד לאבטר, אני שונא את המילה הזאת, אבל לאבטר ממוקד, אין בעיה, אז אתה רוצה לעשות ולהגיד, וואלה, בא לי להביא, זו תקופה מאוד טובה, דרך אגב, המלצתי את זה במלחמה, אני אתן דוגמה, חברות המיגון, מיגון, הבטחה לבית, כל הדברים האלה חגגו, אז אני אמרתי להם חבר'ה ביחידה, אמרתי להם תקשיבו, תעשו קמפיינים לחברות הבטחה, ותנו להם פתרונות, גם לא רק פתרונות של איך להביא לידים, למה הם מוצפים עד הראש, לידים הגיעו לאזור של 70 אגורות לליד, חצי שקל לליד, משהו מפגר, ולידים טובים, כולם רוצים הבטחה לבית עכשיו, ותיתנו להם פתרונות של אוטומציות, לאיך לסגור יותר לידים, איך לקבל טיפול, צ'טבוטים, כל הדברים האלה, זה הזמן. אז אני אומר, אתה לא סוגר את עצמך עסקית, אתה עושה מהלך כדי לחזק משהו מסוים, אבל אנשים אתה נותן להם טיפ, אתה זורק להם איזה חכה, הם מושכים אותך עם החכה כאילו זה שחור או לבן, לא, אתה רוצה לעשות מהלך עסקי לקהל מסוים, נפלא, זיהית הסיטואציה של חדירה למותג בגלל משהו מסוים, נפלא, אל תשליך את זה על כל העסק שלך ותצמצם את עצמך למוות. חלוטין אחי. מבחינת חלום, מה החלום שלך? אני אקח אותך בין 55, 60, איפה אתה? אני כאילו זה נשמע אמרני, אני חי את החלום, אני אומר, אני באמת חי את החלום, אני באמת, אם אתה שואל אותי עכשיו להיות בגיל 50, זה לעשות בדיוק את מה שאני עושה עכשיו, כן, באמת, כזה. תראה, יש חלום שהוא יותר יומרני, אני אגיד אותו, וואלה, יש לי כמה דברים שבא להיות ראש ממשלה. כן, מדהים. אתה יכול להיות משווק, אתה יכול להיות ראש ממשלה. נכון, זה לפעמים, תראה, לפעמים זה עובר לי בראש, מבחינת השפעה ולעשות משהו מעניין, כי אני חושב שזה מעניין, ולפעמים אין לי כוח לזה, אבל זה משהו שלפעמים רץ לי בראש, אם נגיד אתה אומר לי גיל 50, 60, שהייתי רוצה לעשות משהו שאם הוא באמת מאתגר או דברים כאלה, וואלה לא הייתי, אם נגיד זה היה כאילו, אתה יודע, איכשהו, אז לא, יכול להיות שהייתי לוקח את זה. כאילו הייתי עושה דברים לזה. אני לא יודע מה יוליד יום. מדהים. משווקים הכי גדולים שנולדו אצלך, קח את הכי גדול, מי זה? אתה יכול לספר עליו טיפה? איך הוא, ואיפה הוא היום? מי הוא? וואי, יש הרבה, אני לא רוצה לתת מישהו ספציפי, אבל... כזה שמי שקופץ עכשיו לראש. באמת הרבה. תראה, אני
את כל הנושא של הכי גדול, אני לא אוהב. אני אסביר גם למה. בכל עולם העסקים, אין דבר כזה הכי גדול, אין דבר כזה מנצח, אין דבר כזה מוביל, זה ביטויים שהם לא קיימים. אלה ביטויים שמובילים את המשחק הסופי. משחק סופי זה כמו כדורגל. לצורך העניין, אתה משחק 90 דקות, מי שהפקיע הכי הרבה שערים ניצח, זה החוקים. היום, לצורך העניין, אני נתתי לך דוגמה, של אמרתי שם של מישהו שהוא הכי גדול. נכון להיום. כן. מה יקרה איתו עוד שנה? לא יודע. אז אני פתאום בפודקאסט רוצה שאני אומר שהכי גדול, שהוא כבר לא גדול, או שהוא עלה פי כמה וכמה, או מישהו שאמרתי, לא אמרתי את השם שלו, הוא הפך להיות הכי גדול, או שהוא יצא מהמשחק. בסוף עולם העסקים הוא משחק אינסופי, שכל עוד אתה במשחק, כל עוד אתה מתפתח, כל עוד אתה עושה מהלכים, אתה מנצח. מלך. מדהים. בוא ניקח סוכניות גדולות רגע. דיברת עכשיו על סוכניות גדולות, נזוז לשם לרגע. אני למשל חוויתי מלקוחות שמגיעים מסוכנויות גדולות, הרבה אי נעימות, גם להשתחרר מהם, חוויתי טלפונים שהם שקריים לחלוטין, שמתבצעים, זה ממש ברמת נוכלות, הם עושים אצלהם SEO, ואז הם מתקשרים אליהם, יש אנשים שהתפקיד שלהם, אני לא יודע אם אתה יודע את זה, יש אנשים שהתפקיד שלהם זה להתקשר לאנשים האלה, לאותם לקוחות, ולשחק אותה כאילו עם הלקוחות שלהם של SEO, כי הם לא עושים SEO, אחד, ושתיים, הם נותנים להם מצגי שווא, על כל מיני מדדים שעולים, גרפים שעולים, שגם זה מצג שווא, כי יש מישהו, איזה מאסטר שיושב עם איזה 200 IPs, והוא שולח מכל אחד הוא נכנס לאתר שלו, והנה, יש לך 200 צופים בחודש, איזה יופי. ואיך עליתי על זה? אתה יודע, האתר עבר לידיים שלי, באותו יום, אתה רואה, צונח לאפס. כאילו לא תגיד, לפחות הייתם עושים את זה בהדרגתיות, כאילו למה כזה גס? גם הטלפונים, אתה רואה שהם שקרים מההתחלה, כי זה טלפונים של סתם, כל השנה הזאת התקשרו אליהם סתם אנשים, ואז הם יוצרים בעצם לקוחות, בעלי עסקים שמאוכזבים מכל העולם הזה של SEO, לדוגמה, נדבר על העולם שלי. זה מה שאני כאילו חווה באזור של סוכניות גדולות, דעה שלך על זה, אם אתה מכיר את זה? תראה, לאחרונה נחשפתי, גם רשמתי על זה פוסט בפייסבוק, אם הצלחה לראות, על סוכנות, לא יודע אם היא גדולה, אבל שעושה מהלכים מאוד מלוכלכים. אני חושב שזה לא משהו שהוא נפוץ רק לעולם השיווק, בכל מקום שיש כסף יש נוכלים. זה המציאות, ולצערנו הישראלים אוהבים להיות נוכלים, ויש המון כאלה. אני לא חושב שזה קשור לסוכניות גדולות או קטנות, אני חושב שזה קשור לאנשים מלוכלכים, ואנשים שלא כדאי לעבוד איתם, ויש כאלה בכל תחום. אז אני פחות אוהב לדבר עליהם, אני יותר אוהב להזהיר מהם, וזהו. אבל בגדול, הרבה פעמים מה שכן אני שומע על סוכנויות גדולות, זה שבעצם ככל שאתה יותר גדול, ככה הלקוחות שלך מתפזרים יותר. הרי משפט שצריך להגיד אותו הרבה ביחידה, ובכלל לאנשי שיווק, זה ברגע שחתמת לקוח, חתמת ליום עזיבתו. משמע, לקוח לא נשאר אצלך לנצח, לא משנה כמה אתה טוב. בסוף, אצל כולם יש תנודה ולקוחות עוזבים. אז תחשוב שאם נגיד זה סוכנות קטנה עם 20 לקוחות או 30 לקוחות, אז בסוף התנודה שלה היא סתם דוגמה לקוח 1 או 2 בחודש. אבל סוכנות גדולה מאוד שיש לה 300 לקוחות, כבר היא משגרת לעולם 10, 20, 30, 40 לקוחות כל חודש. ולכן יש מצג שווא הרבה פעמים קיבלתי מאותו סוכנות גדולה לקוחות. לא, אתה קיבלת יותר לקוחות, כי הם עובדים עם יותר לקוחות, אז מן הסתם הם עבדו עם הרבה לקוחות, אז יצא מצב שהרבה עסקים עבדו איתם. זה בבחינת אחוזים יכול להיות אחוז עזיבה שהוא מאוד נכון, שגם הסוכנויות הכי מקצועיות והכי טובות עובדות איתם. זאת אומרת שהמדד הזה הוא לא נכון לאיכות הסוכנות, זה שעוזבים אותם לקוחות, כי גם אותי עוזבים לקוחות וגם אותך עוזבים לקוחות, ואת כולם עוזבים. לפעמים זה קשור אלינו, ולפעמים זה קשור לשירות שלנו, ולפעמים זה לא קשור אלינו בכלל. הוא עבר עיר, סגר את העסק, התגרש, עובר עליו תקופה ככה וככה, זה לא משנה. בסוף לקוחות מתישהו עוזבים, וזה קורה ככה בכל עסק, בכל ענף ובכל דבר. אנחנו, המטרה שלנו היא לתת את הכי טוב ללקוחות, לתת להם את המקצועיות הכי טובה, ואני יותר אוהב להסתכל על עצמי פחות על עסקים אחרים, ואני יצא לי ללוות סוכנויות גדולות מאוד בישראל, ואני מדבר ברמה של מיליונים בחודש, ובאמת יש המון טובים וגדולים שעושים עבודה נפלאה, ויש גם המון נוכלים כמו בכל תחום. אם אני משווק בתחילת הדרך, טיפ אחד שאתה יכול לתת לי, ללחוש לי באוזן,
שאני אזכור אותו כל הזמן, שיעדד לי במוח, ויעשה אותי למישהו מוביל בתחום שלי, באזור השיווק. מקצועי או עסקי? לא משנה. טיפ אחד לאיש שיווק, שיזכור אותו לכל החיים. התקלת אותי. אני אחזור למשפט שאמרתי מקודם. ברגע שהחתמת לקוח, חתמת ליום עזיבתו. אני אסביר גם למה המשפט הזה חשוב לי שהוא יעדד אצל כל איש שיווק, אני מדבר כרגע על העצמאים. כי שעוזב אותך לקוח, אנשים לוקחים את זה רגשית. אולי עשיתי לא טוב, אולי אני לא טוב כמו שאני חושב שאני, אולי אני באמת חושב שאני טוב ואני, לא, זה משהו שמוביל לדברים לא טובים. אז קודם כל, תמיד תדע שלקוחות עוזבים, לא משנה מה הסיבה. דבר שני, זה לדעת שאתה תמיד צריך לגייס לקוחות חדשים, ואם אתה לא מגייס לקוחות חדשים, אתה בסטטוס שהוא ירידה, כי תמיד יעזבו אותך. ובסופו של דבר, שתי הדברים האלה, שתמשיך להתפתח, ותמשיך ללמוד, ולהיות הכי טוב, ותמשיך לגייס לקוחות, יובילו אותך להצלחה עסקית, ולא יורידו לך את רמת המוטיבציה, כי עוזב אותך לקוח אחד פה, אחד שם. מבחינת משפחה, יש לך את האיש משפחה, אני בטוח שאתה במדים. משתדל. אני בטוח. איך אתה מנהל את זה? את כל תראה, אני אסביר, זה לא פשוט, ואשתי סופגת הרבה, והיה מצבים, שהיום הרבה פחות היא סופגת, אבל פעם הייתי עובד ממש ממש הרבה שעות, מתי שהילד היה יותר קטן. היום אני יכול להגיד שהמצב ממש השתנה, זאת אומרת שהיום אני מסיים לעבוד בשעה 2 בצהריים, ואולי נותן תפעול של קצת טלפון פה, טלפון שם, ויש לי הסכם שאני איתו, אני בלי הטלפון, אז אני, נגיד עכשיו אני יוצא לעשן סיגריה או משהו כזה, אז אני פשוט עונה להודעות או משהו שצריך כזה, אז אני באמת, אני לא חושב שיש הרבה אבות שבשתיים בצהריים הילד שלי לא בצהרון, אוספים אותו בשתיים או אני או אשתי, תלוי אם הפגישה שלי נגמרת בשתיים בול, או היא נגמרת לפני אני אוסף אותו, קחים אותו הבית ואני באמת איתו הרבה שעות משתיים בצהריים אני לא חושב שיש הרבה אבות שמסוגלים לעשות דבר כזה. מדהים. אבל זה אחרי, שלא חשבו שזה קל, זה אחרי הרבה שנים של עבודה שלא ראיתי בית, כן? הרבה אנשים חושבים שאתה נולד כזה, וואו, עובד משעה 10 בבוקר עד 2, אני גם רוצה כזה. לא, עבדתי הרבה קשה כדי להגיע לשם, ויש ימים שגם אני עובד יותר קשה, כאילו, יותר מזה, אבל זה הסטנדרט. לצורך העניין, נגיד, הלו"ז שלי היום זה רק הפודקאסט הזה, כאילו, כזה. מדהים, כיף, אחי. כן. אם אני בעל עסק, תחילת הדרך, אוקיי, לא, בעל עסק כאילו, שאני עכשיו מחפש איש שיווק, לא דווקא בתחילת הדרך, בעל עסק מחפש איש שיווק טוב. איך אני אבחין בנקודות על משווק טוב, שאני אגיד, אוקיי, אני אלך איתו. כי הרי יש המון בשוק, יש כאלה שמתיימרים להיות משווקים טובים, ויש אנשים שהם מקצועיים, משווקים טובים, ידע חזק. איך אני ידע, להבדיל, אין לי ידע בשיווק. מה הם שלושת הנקודות שאתה יכול להעיר לנו? תן נקודה אחת מנצחת. ככל שהאיש שיווק שאל אותך יותר שאלות, כך הוא יותר מקצועי. ככל שהוא שאל אותך יותר שאלות חודרניות, ככה הוא יותר מקצועי. זאת אומרת, אם בעל עסק שומע את הפודקאסט הזה, והוא מבין שאיש שיווק שאל אותו מה המחזור שלו, מה הרווחיות שלו, כמה אחוז רווח גולמי, תפעולי הוא עובד, זה איש שיווק מקצוען, אתה רוצה לעבוד איתו. אוקיי? אם הוא לא שאל את הדברים האלה, איך הוא יודע שהלידים משתלמים לך? אז קיבלת ליד, איך הוא יודע מה, כאילו, צריך שיתוף פעולה מלא. ככל שהאיש שיווק ישאל אותך שאלות יותר חודרניות, יותר עמוקות, יבין את העסק שלך על בוריים, ככה הוא יצליח בשיתוף פעולה איתך להרים את העסק שלך. מהמם. ברמת מיתוג, אוקיי? אם אני עכשיו רוצה ליצור לעצמי מיתוג, לעסק, אוקיי? אני סוכנות שיווק, ובא לי למתג את עצמי ברמת סוכנות מאוד גדולה. איך אני ממתג את עצמי בעלויות מאוד קטנות, והופך את עצמי להיות מותג הכי מהר שאפשר. יש איזה סיסטם, איזה חשיבה, תראה, קודם כל, אסטרטגית כלשהי. קודם כל עסק הוא מותג. כבר פתחת עסק, אתה מותג, אוקיי? עכשיו, כדי להיות מותג מפורסם, צריך פרסום. מה שסך הכל מיתוג עושה, אם אתה מדבר עליו מבחינה גרפית ודברים כאלה, הוא סך הכל סממן שיהיה מזוהה עם העסק, והצבעוניות, וחלק מנכסי המותג, שצריכים בעצם להפוך את העסק שלך לזכיר. שחור, בלק סקואד, רועי ריבק.
רועי ריבק, שיווק. ברגע שלצורך העניין, מה המטרה שלי בשיווק? שכל מי שלצורך העניין, אני רוצה ללמוד שיווק, הוא יגיד רועי ריבק, ניצחתי. אם מישהו יגיד אני רוצה סוכנות שיווק, הוא יגיד רועי ריבק, ניצחתי. אז אם הסממנים, אם זה תמונה שלי, או אם זה לוגו, או אם זה צבעוניות, או דברים שחוזרים, אז פה אני יוצר סחירות ואני אשב יותר בראשים של האנשים. אבל האם השם של המותג, או איך הלוגו נראה, או דברים כאלה משנים? לא, זה צריך להיות פשוט משהו עקבי, שהוא חלק מזה, ושהוא זכיר. אז מה שאני ממליץ, וככה אני גם עושה ביחידה עם אנשים שמצטרפים, קח לוגו, אני רוצה שתאהב אותו, איך הוא נראה, לא מעניין אותי, שיהיה פשוט, אני יכול להגיד לך לצורך העניין, אם הוא לטעמי או לא לטעמי, אבל על טעם ועל ריח אפשר להתווכח, קח שם, מבחינתי, שזה יהיה השם שלך, לכל העסק שלי קוראים רועי ריבק, אין לי שום שם אחר למותג, איזה מוצר שקראתי לו בלק סקואד או מרקטינג פרו, זה לא משנה, אבל בסוף המותג הוא רועי ריבק, והשם הוא לא מעניין, בסוף אתה רוצה שזה יהיה זכיר, ואם זה יהיה זכיר, ואם זה יקפוץ הרבה, אז עשית עבודה טובה. got it, man. יפה. ברמת גורו שלך, של רועי ריבק, כאילו ממי אתה למדת? אני בטוח שלמדת הרבה ברמה עצמית, אבל גורו עולמי, מישהו שאתה מאמין, שאתה אומר תורתו היא מדהימה, ואני מאמין לו, והוא... תראה, אני אגיד שאין כזה, אין כזה בכלל אפילו, כי אני יכול להגיד שאני באמת למדתי מכולם, זאת אומרת, אני יכול להגיד שבין אם זה המנטורים המוכרים בעולם השיווק, אם זה סט גודין, או כל מיני ספיקרים כמו סיימון סינק, או לצורך העניין כל מיני אנשים, אני באמת לומד מכולם, יכול ליפול לי הסימון ממנטור של ענף אחר בכלל, מסרטון שקפץ לי בטיק טוק, אני יכול לעשות פעולה, אני גם אתן דוגמה, אז אני באמת, התהליך לימוד שלי הוא היום, אני לא עוקב אחרי אנשים מסוימים בקטע של, הוא התורה שלי, אין לי אחד כזה, אני באמת לומד מכולם, ואני בוחר איזה תוכן אני יותר מתחבר אליו ולא פחות. אני אתן דוגמה, קפצי לא מזמן סרטון של רון לנצמן, אוקיי? הוא בכלל מתווך נדל"ן, בחור ממש חמוד, מאוד אוהב אותו, אחלה עסקי, יש לו תוכן סבבה הכל, והוא אמר משהו על עוזרת אישית, הוא אמר משהו כזה, כולם מביאים עוזרת אישית לחודש, וחושבים שהעוזרת אישית ממש תוך חודש תיכנס לעניינים, או משהו כזה, ואני כבר התחלתי לפני איזה חודש להכין סיסטמים לעסק, עכשיו, כאילו, סיסטמים לעסק כדי להביא את העוזרת אישית, אוקיי? עכשיו, ברגע שראיתי את הסרטון, כאילו סיימתי לעשות את הסרטון, ראיתי בפייסבוק ההודעה הראשונה של העוזרת אישית שראיתי, סגרתי אותה. עכשיו, קודם כל זה היה סרטון טוב, כן? אני מפרגן לרון, אני גם מאוד אוהב אותו. אז אני אומר, זה גם היה סרטון טוב, ואני אומר, הוא בכלל לא ניסה להעביר פה איזה משהו כזה, סתם נותן דוגמה וערך שהוא מעולה, ופשוט זה התחבר לטיימינג כל כך טוב של משהו שעשיתי, שפשוט עשיתי פעולה. אז אני אומר, אין לי איזה מנטור שיש אנשים שהם קולגות שאני עוקב אחריהם, שאני מאוד אוהב אותם, ויש אנשים שהם משווקים כמוני כמוך, שהם ייתנו איזה תובנה טובה, או הערה טובה, או באמת מכל מלמדי השכלתי. ברמת, אם נוציא רגע את הריטיינר ואת כל התגמולים לאנשי שיווק, יש כל מיני שיטות, יש אנשים שמשלמים להם לפי לידים, יש אנשים שמשלמים להם לפי אחוזים עמלה, לפי סגירה, לפי עלות עלייה, לפי מחזור, אחוזים מהמחזור, אין סוף שיטות לספור בעצם מה הכי רווחי ברמת סוכנות שיווק, האם זה נכון קודם כל לקחת עמלה פר תוצאה, נטו ולעבוד לפי זה, אם אני יודע מה אני עושה, או שזה, אתה אומר, לא כדאי, בוא ניקח את הריטיינר, יותר טוב, יש ודאות לשני הצדדים. תראה, בגדול, בעולם העסקים ובכלל, ככל שיש סיכון יותר גדול, ככה פוטנציאל הרווח הוא יותר גדול. מי שלא יודע לעשות את המתמטיקה הזאת, עולם העסקים לא בשבילו. ככל שאתה מסכן יותר, אתה מצפה להרוויח הרבה יותר. כן. אוקיי? עכשיו יש בעלי עסקים שבאים עם הצעות מגוחכות, כמו אם תביא לי תוצאות, נשאר לך 2,500 שקל. כאילו, בכלל תשחרר אותי ממה שאתה רוצה. אבל, מתי אין לי בעיה לעבוד לפי תוצאות? מכמה סיבות. אחד, שהעמלות הן מאוד טובות, ויש פוטנציאל עסקי מאוד חזק. שתיים, שאני גורם לכל המהלך, זאת אומרת, אני לא שולט רק בלהביא ליד, ואז אני לא יודע מה קורה איתו במחירות, או דברים כאלה, פה אני ארצה, פה אני ארצה ממש להיות בשליטה.
אז בגדול כל המודל של רק מחירת לידים או רק דברים כאלה, אני פחות אוהב את זה, זה או שזה שותפות שיווקית שהיא רווח מכל החברה, מכל הדלטה, או למכור שירות ולקבל ריטיינר והעמקות מחירה. זאת אומרת, אני גם, מודל הריטיינר אני חושב שהוא בעייתי, כאילו כן עובדים איתו, אבל הוא לא הבסיס להצלחה. זאת אומרת, סוכנות שהיום עובדת רק ריטיינרים, היא לא סוכנות שתצליח לגדול מאוד מאוד רחוק, ומאוד עם רווחיות בריאה. הכסף הגדול של סוכנויות מגיע מהעמקות מחירה. עכשיו הריטיינר שאני הכי אוהב למכור זה ריטיינר נמוך, 2,500 פלוס מע"מ, עם איזה 2-3 גרפיקות מעוצבות שעולות רק לקמפיינים, וזהו, כל שאר זה בתוספת תשלום. אם יש עוד שעות סטודיו, עוד פוסטים, עריכת סרטונים, ימי צילום, רולאפים לחנות, מיתוג, ריברנדינג, אתר, דפי נחיתה, הכל בתשלום. אז בסוף הלקוח אמור לשלם לך בחודש 30,000 שקל, מטרה היא להגדיל אותו ולעשות לו פיתוח עסקי, שהסוכנות תכניס 100, והלקוח יקבל מזה פיתוח עסקי שמשתלם לו עבור העסק שלו. וזה אינטרס משותף. אנחנו מדברים על ריטיינר נמוך פלוס עמלה. לא רק עמלה, למכור עוד שירותים. למכור עוד שירותים שהלקוח צריך. הרי אני הרבה פעמים, אנשים באים אליי לתוכנית, ואומרים לי, אני מוכר ללקוח ריטיינר ב-2,000 שקל, או 1,500, או 2,500, לא משנה כמה. אני אומר לו, אוקיי, ואתה עושה העמקות מחירה ללקוח שלך? הוא אומר לי לא. אז אני אומר לו, אז אתה נותן לו חרא שירות. הוא אומר לי, למה? אני אומר לו, כי אם אתה לא עושה פיתוח עסקי ללקוחות שלך, אתה לא מציג לו פרזנטציות ורעיונות, שהוא ייקח ממך עוד שירותי שיווק, והוא יגדיל את העסק שלו, בזכות זה שהוא יתחבר לרעיונות ועשה ממך, אתה נותן חרא של שירות. הרי אתה הולך לאיש פרסום, לאיש שיווק. מה אתה רוצה שהוא יעשה? שהוא יפתח את העסק שלך שיווקית, של יותר חשיפה, של יותר לקוחות. עכשיו אם אתה בא למישהו שהוא ראש קטן, אני בא, אעשה את הקמפיינים שלי, אביא לך את הכמה לידים המסכנים שלך, אתה תסגור עסקאות, מה קיבלת פה? אתה רוצה ללכת למקצוען, מקצוען יגיד לך, בוא נעשה, עלה לי רעיון למהלך, תקשיב, אנחנו לוקחים את הפרזנטור ההוא, מצמידים אותו, עושים פה סרטון וידאו, מעלים אותו ברשתות, מביאים אחרי זה את זה, במקביל עושים קמפייני משפיענים, ובתוך העיר שלך דופקים 10 שלטי חוצות, ההוצאה שלך פה היא אמורה להיות 200,000 שקל, אבל עשיתי חישוב פה של מקרה פסיבי, מקרה רגיל, ומקרה, ברכה לי המילה. מקרה פסיבי, במקרה הטוב. מצוין. מקרה מצוין, מקרה טוב. במקרה הזה, בעצם תראה, מהפוטנציאל הזה, אתה אמור להכניס 2 מיליון, ואתה בעצם יושב על 50% רווח גולמי, זאת אומרת, יהיה לך פה הוצאה של 150-200 אלף שקל, עם פוטנציאל הכנסות בפסימי של 800-700 אלף שקל. זה המהלך, מה אתה אומר? אתה רוצה ללכת על זה? עכשיו, בעלי עסקים אמרנו, איפה הרווח? ככל שהסיכון יותר גדול, ככה פוטנציאל הרווח שלך יותר גדול. יכול להיות שהוא יגיד, אח שלי, גדול עליי, שחרר, או, אחי, זה בול מה שהעסק שלי צריך עכשיו, ואני רוצה לתת את הבומבה הזאת. אבל, אם אתה לא מנסה, אתה מביא חרא של שירות. מלך. רמת אנרגיות, אוקיי, בוא נדבר שנייה. שיווק, הכל טוב, הכל יפה, אבל בסוף היום העולם מתנהל לפי אנרגיות. איך אתה מסתכל? מה הדעה שלך לגבי אנרגיות, מיינדסט, ניהול חשיבה? יש לך איזה דרך חיים בקטע הזה? לא חושב, כאילו, אני לא עכשיו, אתה יודע, זה בן אדם שמנוהל על ידי אנרגיות יותר מדי, כאילו, אני לא מהאנשים האלה של, אתה יודע, 5 בבוקר נקום נעשה מדיטציה וכאלה, לא. אני קם ב8:30 בבוקר, שותה כוס קפה וסיגריה הכי לא בריא שיש, אתה מבין, כזה. אבל אני אוהב להיות חיובי, אני מאוד אוהב את מה שאני עושה ואני פועל. תראה, קל להגיד היום שברוך השם אני מצליח יותר וסבבה, אבל להיות אופטימי וליהנות מהעשייה, פשוט הכסף מגיע כי אתה טוב במה שאתה עושה ואתה נותן טוב לעולם. אבל היום קל לי להגיד את זה, אתה יודע, ולבוא בקטע הרוחניקי, שפעם הייתי קורא את התחת, זאת אומרת פעם זה פחות היה בקטע רוחניקי כזה, אבל הייתי באמת אומר לעצמי, טוב, היום אני רוצה לסגור עסקאות ב7,000 שקל, אז אני אצא מהבית, אני אניע את האוטו, אני אעבור בין עסקים ואני אמכור 7,000 שקל עסקאות. וזה משהו שהייתי עושה אותו. מדהים. אז אני אומר, זה פחות אנרגיה של יותר כאילו להגיד לאן אני רוצה להגיע, מה אני רוצה לעשות, מה יגרום לי להשיג את הדברים שאני רוצה בחיים.
הבנתי. ברמת לקוח חדש, נכנס לך לקוח חדש לסוכנות שלך, אוקיי? מה השלבים הראשוניים איך אתה מקבל לקוח חדש? אוקיי, בעצם יש תהליך אונבורדינג שהוא שלם. לצורך הדוגמה, אחרי כמובן חוזה, תשלום, כל הדברים הגנריים, בעצם יש מסמך שהלקוח ממלא אותו מבחינת אסטרטגיה, מה הוא ביצע עד היום, איפה הוא פרסם, מה עבד לו, מה לא עבד לו, ממש אני מתיש את סבתא שלו עם שאלון, אבל זה באמת חשוב. לאחר מכן בונים אסטרטגיה, שהאסטרטגיה הזאת מסתכלת על הדברים שהוא עשה עד עכשיו ולא הצליחו, ולמה לא הצליחו, וממש לוקחת את כל המכלול הזה, ובעצם מוציאה מסר מרכזי, ואיך אנחנו הולכים לתקוף, איזה קהל יעד, למה, כמה ואיך, ומשם בעצם מאשרים עם הלקוח את האסטרטגיה, מקבלים ממנו במקביל תיקיית חומרים, כל התיקיית חומרים האלה מצוותת בתוך המערכת ERP, לאחר מכן מתחילים לייצר את החומרים, עובר בניית גאנט, מייצרים את החומרים, מאושר על ידי הלקוח, מעלים, בודקים מה התוצאות שקיבלנו, משפרים, רואים מה אנחנו בכיוון, כאילו לא איזה משהו שהוא, זה פשוט כאילו by the book, מאוד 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 סיסטמטי אצלי שהכל קורה, וזה לא משהו שפעם אחת ללקוח קורה ככה, ופעם אחרת קורה ללקוח אחר. שיתוף פעולה של לקוח זה חשוב. חד משמעית, בלי שיתוף פעולה של לקוח יהיה מאוד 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 קשה להצליח, אבל זה שיתוף פעולה של הלקוח ברמה של גם לתת לאיש שיווק לעבוד. יש הרבה לקוחות שהם באמת אומרים, אני יודע מה אני רוצה. עכשיו, יש לי משפט שאני יוצא הרבה להגיד ללקוחות, אני אומר לו, תקשיב, אני יודע להיות איש שיווק טוב ולתת המלצות טובות, ובסוף אתה הלקוח, אני גם יודע להיות איש ביצוע מעולה. זאת אומרת, אתה תגיד מה אתה רוצה, אתה תגיד איך אתה רוצה את זה, ופשוט אתה תקבל את הביצוע הכי טוב שחלמת עליו. אבל, שאתה לוקח רק ביצוע, אתה צריך להיות אחראי לתוצאות. זה. המנטור שלי מקנדה, הוא אומר לי בדיוק אותו דבר, הוא אמר לי, אנחנו כמו מאמנים אישיים, שסוף היום זה לא משנה מי הלקוח צד שני, אם הלקוח לא עושה פעולות, ולא עוזר ל-SEO לקום, אז זה קצת יותר קשה, ואם מישהו עושה המון פעולות, הרבה יותר קל לנו, by far, כאילו להביא לו תוצאות. באמת? זה זה. נכון. ברמת SEO אפרופו, איזה עסקים אתה ממליץ לעשות SEO? הבנתי שאתה יודע, עסקים קצת יותר גדולים, איך החשיבה שלך מתחלק לשתיים. קודם כל, עסקים שמדיניות הפרסום בפרסום הממומן לא מאפשרים. כל הבוטוקסים למיניהם, קוסמטיקה רפואית, דברים שקשורים אולי לדברים שקשורים גמילה מסמים כזה? גמילה מסמים, כל מיני ציוד, אפודים ודברים שקשורים לנשק וללוחמה טקטית ודברים כאלה. בקיצור, כל מה שלא עובר את האלגוריתם, כל מה שלא עובר את האלגוריתם, אין לו ברירה אלא לקדם SEO, ועסקים שיש להם שומן של תקציב פרסום שהם משאירים מאחור, והם צריכים לנצל אותו. עכשיו, אני מתחבר לזה ואני אומר את זה, יצא לי להגיד את זה בעוד כמה פודקאסטים, אבל זה נושא שהוא כל כך חשוב, תקציב פרסום צריך לצאת. נקודה. זאת אומרת, כל עסק, לא משנה מה הגודל שלו, צריך להוציא תקציב פרסום לפי הגודל שלו, ולנצל אותו. לא לנצל תקציב פרסום ולהגיד, החודש עשיתי כסף, אבל הוצאתי 0 שקל על פרסום, זה להיות ילד, אוקיי? יש תקציב שצריך לצאת על שיווק ופרסום. ואת התקציב הזה צריך להוציא. זאת אומרת, אם יש חברה ששנתית היא מוציאה 300,000 שקל בשנה, אוקיי? פרסום בטוטל שלה. וב-300,000 שקל האלה היא מחליטה, היא הוציאה ורואה שהיא הוציאה משהו מסוים, אז תוסיפו עוד שירותים, SEO, תכינו, צריך להוציא את הכסף הזה, כי הכסף הזה יעזור לכם לגדול. לסדר את הדברים, אתה מדבר על בעצם על חברות שלא יכולות לפרסם ממומן, 1, 2, זה בעצם חברות בינוניות, יש איזה חוקיות, מחזורים כלשהם, שאתה ממליץ. מישהו שלצורך הדוגמה מקבל לידים, סוגר, אם נגיד הוא יקבל עוד לידים או משהו כזה, יהיה לו כבר בעיה תפעולית או משהו בסגנון הזה, שלגזור חלק מהתקציב ולבנות מהלכי SEO שיעבדו על האתר לאורך זמן, מבורך וכדאי, ומצד שני לעבוד על הברנד, לא רק לנסות למכור ללקוחות ולהביא את הלידים, אלא לעשות מהלכים שבאמת להישאר יותר זכיר, ולתת ערך לגולשים, ולא רק לנסות מה שנקרא להביא את המחירה הסופית. SEO מההתחלה זה אמור להיות כאילו, אתה יודע, זה אמור להיות בן אדם שמפרסם את עצמו, אתה יודע, אני הבנתי את הגישה, אבל לצורך העניין,
אני בעל עסק, אני רוצה לפרסם את עצמי, לא משנה אם אני רוצה לעשות לי SEO, אני רוצה להופיע בכמה שיותר מקומות, אני רוצה להיות שם בכמה שיותר פלטפורמות. אבל פה, כשאתה מדבר, ה-ROI שלך הוא לא ישיר, וגם ה-ROI שלך הוא לוקח זמן. זאת אומרת שלא כל עסק יש לו את המרווח נשימה התזרימי כדי לבצע SEO. עכשיו, כמובן שיש הרבה אנשי SEO שיגידו, אבל רגע, אני יכול למכור את השירות שלי כל דבר, אתה צודק. האם זה נכון ללקוח? אני לא בטוח. האם הייתי ממליץ ללקוח כזה להיכנס למשחק של ה-SEO, לבנות אתר ולהעלות מאמרים בעצמך בהתחלה עד שתיקח איש מקצוע שסדר את כל הבלגן שעשית? זה כמובן. אני ממליץ, כי בסוף הוא יתנדקס מתישהו, יתפוס מקומות איכשהו, ואחרי זה אפשר לעשות את זה יותר טוב. להתחיל אני ממליץ, לקחת איש מקצוע שבשלב מסוים שאתה יודע לעמוד בזה תזרימית. got it. תגיד, לגבי כל מה שקשור לדברים שהם מנהלתיים, בירוקרטיים, הסכמים, עריכות דין, אני יודע שזה חלק בעצם התוכנית שלך, הדברים שאתה מספק, האם זה משהו שהוא גנרי, זה משהו שהוא מאוד נקודתי לכל בן אדם, מה הם ההסכמים הכי חשובים לאותו הסוכנות שהוא צריך לשים עליה את הכל חשוב, תראה, ברור, אבל מה הכי קריטי? אין קריטי, זה בסוף יש צורת עבודה מסוימת שעסק צריך לעבוד בה, יש להגיש, לשלם מע"מ, מס הכנסה, ביטוח לאומי ב-15 לחודש, יש דוח שנתי שצריך להגיש, יש לצורך הדוגמה אגרת רישום למס חברות, יש המון דברים שצריך לעשות אותם שהם שוטפים, להגיש לרואה חשבון חשבוניות, כל הדברים האלה, זה דברים שהם שוטפים, שהם חשובים והם קריטיים. עכשיו, אין משהו שאני יכול להגיד, זה חשוב יותר, זה חשוב פחות. זה ניהול בסיסי של עסק, שהוא ניהול יומיומי ושוטף שצריך לעשות אותו. ברמת העסק מול הלקוח, למשל, הסכמים של עורכי דין וכו'. מבחינתי, לא חייב שזה יהיה הסכם עריכת דין, זאת אומרת, אצלי ההסכמים הם לא על ידי עריכת דין, ויותר מזה, אני גם סולד מהשפה של עריכת דין, אני פשוט מפרשן את המילים שאני לא אוהב של עריכת דין, לדברים שכל בן אדם מבין. אתה רוצה לקבל חוזה, אתה רוצה לדעת מה החוזה הזה אומר, זה הכל. והוא צריך להיות בצורה פשוטה. אז אני, כאילו, הוא צריך להגן עליך ולאפשר. זה שהוא יהיה רשום והועיל ופחות מתחבר לקונספט. got it. מה מבחינת יחסי המרה? איך אתה ויחסי המרה ברמת, כאילו, את ה-UX, UI, copy, מה מבחינתך יש שילוב של הכל? יש איזה אחוזים שאתה מחלק? יש לך איזה מתכון? כן, בדרך כלל כשאני נכנס ליחסי המרה, אני בעצם מסתכל על התמונה הממש גדולה. עכשיו, יחס המרה זה מילה מאוד גדולה, כי כל דבר, בין כל שלב יש לך יחס המרה. אז כדי לבדוק בעצם איפה יכול להיות לי בעיה בקמפיין, בדף נחיתה, במוצר או בכל דבר שאני עושה, אני בעצם מסתכל מהרמה הראשונית, מהרמה של כמה חשיפה קיבלתי, מהחשיפה הזאת כמה קליקים הצלחתי לייצר, מהקליקים כמה אנשים פתחו את הדף נחיתה, מהדף נחיתה כמה אנשים עשו סקרול בתוך העמוד, מתוך הסקרול בעמוד כמה אנשים הוסיפו לעגלה, נגיד זה e-commerce, כמה אנשים הוסיפו לעגלה לצ'קאוט, מהצ'קאוט להוסיפו פרטי תשלום, מהוסיפו פרטי תשלום לסימור רכישה, ובסוף יש את כל הדבר הזה, ואני בודק איפה יש לי במהלך הדרך זליגות, ויש לי משהו לא טוב, אז אני יודע איפה לתקן נקודתית את הבעיה שיש לי, וכל בעיה מסוימת מאותת, כל פער שיכול להיות, מאותת לי איפה הבעיה יכולה להיות. מדהים. מבחינת עבודה מול חול, אני יודע שהתחלת עכשיו לא מזמן עבודה מול... וסיימתי כבר על הדרך. אני לא אוהב לעבוד עם חול. אני אסביר לך, קודם כל, קיבלתי כמה במלחמה, אמרתי, טוב, יאללה, יש מלחמה, צריך להביא איזה, נלך לחול, אתה יודע, אנשים כזה, קודם כל, אני לא אוהב, מדברים על הנושא של חול, כאילו, אני עובד עם ארצות הברית, בסדר, אתה יודע מה, אני עובד עם ישראל, אז מה, אותי זה לא מעניין, אז אני אומר, רק בגלל המלחמה, אז אתה יודע, סגרתי כמה לקוחות מחול, ואז אתה פתאום מגלה, שאצלם בוקר ויום עבודה, ואצלך לילה, וזה לא כיף לי, אני רוצה לעבוד בבוקר. אז ההפרש השעות וכל הדברים האלה הופכים את זה למשהו שהוא לא נעים, ובמיוחד שפונים אליך יהודים בארצות הברית, וישראלים בארצות הברית, ואני פחות מתחבר לקונספט. כן, אני מכיר.
כן. הבין אותך לגמרי, אתה בוחר? כן, בדרך כלל זה לא, אני שונא גם את המשפט הזה. כן, תספר. כן. אני נגיד שונא, אני רואה את זה הרבה ברשתות חברתיות, פיטרתי לקוח, וואו, איזה גבר אתה, פיטרת לקוח, וואו. אתה יודע, ומי שמפטר לקוחות זה בדרך כלל עסקים של 6,000 שקל בחודש. אני לא בוחר, כל אחד שרוצה יכול לעבוד איתי, כל אחד, אני נותן שירות לכולם, ואני תמיד מסתכל, ואם ספציפית אתה אומר לי מי אני לומד וכאלה, אני תמיד יש לי שאלה, אני מאוד אוהב את חברת אפל, ותמיד אני שואל את עצמי שאלה מסוימת, איך אפל היו פועלים במקומי? אוקיי, זו השאלה שאני שואל את עצמי המון בעסק. עכשיו אני אומר, לקוח בא לקנות אייפון מאפל, הם יגידו לא, אתה לא לקוח שמתאים לנו, הם יקראו לו אייפון. אותו דבר אני תמיד שואל את עצמי, איך אפל היו פועלים במקומי? יש לקוח, קיבל הצעת מחיר, קיבל חוזה, רוצה לשלם את המחיר, אני אעבוד איתו. כן. נסתדר, נעבוד ביחד. יש חוזה, בחוזה רשום הכל, רשום לו באיזה שעות הוא יכול לפנות, רשום לו כמה הוא יכול לפנות, רשום לו כמה תיקונים מגיע לו, רשום לו הכל. אם בא לו לעשות מיליון תיקונים, כל תיקון עולה 250 פלוס מע"מ אחרי שתי סבבים, מיליון תיקונים כפול 250, תביא לי 250 מיליון, תעשה 2 מיליון תיקונים, לא אכפת לי, יש לך חוזה. אז מבחינתי, אני חושב איך חברת ענק הייתה עובדת במקומי, וככה אני פועל. הבנתי אותך אחי. ברמת שיווק שלך, שאתה התחלת את העסק, אוקיי, כך אחורה 18 שנה, איך אתה שיווקת את עצמך? אני זוכר שאני, אתה יודע, מועדונים וכולי, אני מכיר את הסיפור. תראה, כן, זה לא בדיוק העסק הנוכחי. אבל איך השיווק, בדיוק, תספר לי קצת יותר איך אתה משווק את עצמך כסוכנות, איך? אז תראה, זה מאוד שונה, כי התחלתי לפני 18 שנים לא בעסק של שיווק, היה לי בעצם דברים שהייתי עושה מבחינת מועדונים, ואז בפאב שהיה לי, ואז באיזה עסק בתחום היופי, וכל מיני דברים כאלה ואחרים, וכל דבר היה לו כל מקרה לגופו. איך היום אני משווק את העסק? אני היום משתמש במשהו שנקרא שיטת העילה. זה משהו שאני עובד איתו אסטרטגית בהרבה עסקים שאני משווק אותם, ואני ממליץ לעשות את זה לכולם. מה זה אומר? זה אומר שאני משווק מוצר אחד שלי, שאני הכי רוצה לשווק אותו, והעילה שלו משפיעה על כל השאר. זה מודל שהעתקתי אותו גם מאפל, שבעצם בשנת 2008 אפל השיקו את האייפד הראשון שלהם. אוקיי? בשנת 2008, כל תקציב הפרסום של אפל שיווק רק את האייפד. זו השנה שהם מכרו הכי הרבה אייפונים, הכי הרבה מקים, הכי הרבה אייפודים שהיו לאותה תקופה. מוצר קטן בעצם? לא מוצר קטן, להפך. אני משווק היום מוצר פרימיום גדול, אבל בזכות המוצר פרימיום הוא משפיע על כל השאר. זאת אומרת, אני משווק את התוכנית ההכשרה לפתיחת סוכנות פרסום, בלק סקוואד. עכשיו, אנשים אומרים, רגע, הוא מלמד אנשים לפתוח סוכנות פרסום, אז הוא מספיק מקצוען, יש לו סוכנות פרסום, אני רוצה לעבוד איתו. או אנשים אומרים, הוא מספיק מקצוען כדי ללמד שיווק פרסום, אני רוצה להצטרף לקהילה שלו מרקטינג פרו, או הוא מספיק מקצוען, אני ארצה לקחת ממנו שירותי ייעוץ. אז בעצם המוצר שאני משווק, ו100% מהתקציב, לא 99, 100% מתקציב פרסום שלי, משווק את בלק סקוואד, והוא בעצם משפיע על כל שאר השירותים שאני נותן. מבחינת רגע נוצץ בקריירה שלך, אוקיי? 18 שנה כך כל התחום הזה, ותגיד כאילו מה הנקודות הכי נוצצות בקריירה שלך, הכי, אתה יודע, הטופ. תראה, אני קשה לענות על זה, בוא נקים, איזה יופי, וואי, איזה כיף. תראה, אני לא חושב שהיה לי רגע כזה, כי כמו שאמרתי לך, אני לא משחק את המשחק של נוצץ או ניצחון, או יש המון מיילסטונים כאלה בדרך, כמו סתם דוגמה, זה נהיה איזה קטע כזה של לעשות 100K, או כל מיני דברים כאלה, אז להגיד לך שלא חגגתי את זה בצורה מסוימת, כאילו, זה אפילו לא, מה זה חגגתי? אמרתי, וואי, עשיתי 100K, כאילו, בסדר, אבל אני לא מחשיב את זה כאיזה משהו נוצץ, ואני לא חושב היו לי כל מיני רגעים שאני נזכר בהם עכשיו שאתה מדבר איתי, ואני אומר, בוא'נה, זה היה רגעים סבבה, אבל זה לא היה איזה משהו של כאילו, אתה יודע, רצתי בבית ועשיתי אווירון כמו אלון מזרחי, כאילו לא כזה. מה מרתיט אותך ברמת הרגש? כאילו מה עושה? הודעות מתלמידים שמצליחים, זה הדבר, זה כאילו, יום שאני מקבל בו נגיד בבוקר הודעה מתלמיד של סגרתי עסקאות ככה וככה, וואי איך אני אוהב, איך אני מצליח, איך פה, שינית לי את החיים, זה מבחינתי, זה מרתיט אותי, זה הניצחון שלי, זה הניצוץ שלי, זה שווה לי את הכל. זה הדבר שכאילו, זה. אחלה. כאילו, אם נגיד עכשיו, נגיד לקוח שלי, שאני עושה לו בסוכנות פרסום, יעשה בזכותי כמה מיליון, זה יהיה לי כיף, אבל ההודעות הקטנות האלה של סגרתי עסקאות, אני מתפתח עסקית, אני מגשים את עצמי, כיף לי, זה גומר עליי, זה הדבר הכי כיף שקורה לי בעסק.
איך אתה בונה את החבילות שלך ברמת, לצורך העניין, איך אתה חושב עליהם, איך אתה בונה אותם ברמת אסטרטגיה, כי יש כאלה שאומרים לבנות שלוש חבילות, לצורך העניין חבילה קטנה, בינונית וגדולה, וכולם יבחרו את הבינונית. כאילו זה האסטרטגיה ברמת הפסיכולוגיה. השאלה מבחינתך, איך אתה מסתכל על זה? אתה נכנס פה למשהו שהוא... דבר אליי, שתף אותנו. אז קודם כל אני נגד. אוקיי. אני אסביר גם למה. הדבר הזה נוצר, בוא ניתן, זה נקרא אפקט הפופקורן או משהו בסגנון הזה. יש את הפופקורן הקטן, הבינוני, הגדול, רוצים שתבחר בבינוני, ידוע, מכירים את זה, יש על זה בערך 1,000,000 רילסים, 7,000 קרוסלות באינסטגרם ובחור. אני נגד הדבר הזה. הדבר הזה נועד למכור מוצרים, לא שירותים. אחד הדברים שאני עושה עם היחידה שלי, שאנשים מגיעים אליי עם חבילות, זה להעיף להם את החבילות, אוקיי? למה? כי חבילות הופך אותך להיות מוצר, אבל אתה לא מוצר, אתה שירות. עכשיו לצורך הדוגמה, אם אתה בנית חבילה שכוללת שירות SEO שכולל 1, 2, 3, 4, אז מישהו לוקח את החבילה שלך ומשווה לחבילה אחרת, ולא מבין למה לבחור בחבילה שלך. אתה במבה והוא במבה, למה שהוא ישלם יותר על הבמבה הזאת? אין לו שום סיבה. עכשיו, כשאתה מוכר שירות, אתה בעצם מוכר, אין אצלי דבר כזה חבילה, נגיד עכשיו מתקשר אליי עסק מסוים, מי אתה, מה אתה עושה, הכל, אני מתאים לך מה אתה צריך, אני לא הכנתי מבעוד מועד איזה כמה דברים, ואם זה לא מתאים לו, אז אני כאילו ייצור חבילה, כאילו אין דבר כזה אצלי חבילה, יש עסק, כל עסק הוא עולם, אני אסתכל על העסק, אני אפענך, אני אראה מה הוא עשה בהיסטוריה, אני חושב שהוא צריך לעשות, אני אשתף את בעל העסק במהלכים, ואחרי שכולנו נהיה שמחים עם זה, אז אני אבנה את החבילה שמתאימה בשבילו. אז אין אצלי חבילות, לא מאמין בזה, ואני חושב שזה אסון לעסקים שמוכרים שירות, אלא אם כן אתה תעשייה. מדהים. אז איך אתה בונה בעצם את ההצעה? כאילו אתה עושה את זה קוסטום לכל לקוח. קסטום, לחלוטין. הרבה פעמים ניסיתי למצוא סיסטם לבניית הצעות מחיר, ואני בן אדם הכי מסוסתם בעולם, והראיתי לך חלק מזה לפני זה, וזה אפילו לא גירדתי את השטח. ואיפה אני בונה הצעות מחיר? שם? בוורד. בוורד. כן, הכל מוכן, אתה מקבל ממני הצעת מחיר, אני לא מדבר איתך על בלק סקואט, שזה באמת, אתה יודע, מחיר סגור ודבר כזה. אני מדבר איתך, הצעת מחיר ללקוח של שירותי פרסום, כל לקוח מקבל הצעת ייחודית עם מהלך שמותאם בשבילו, ולרגע שבו הוא נמצא. זאת אומרת, יכול להיות שיש עוד דברים שאני ארצה להוסיף לו, אבל תזרימית הוא לא יכול, אז אני אגיד לו, שמע, נתחיל עם זה, עוד 3 חודשים נראה ככה, ונוסיף כזה וכזה. אני בונה אותו להמשך. זאת אומרת, כל הצעה תיראה שונה מאחרת. ויש מערכות שאני יודע שאתה יכול לבנות את ההצעות שם. נכון, בגלל זה אני לא עובד איתם. כי הכל שם צריך להיות תבניתיות. כן, אבל אתה יכול לבחור בפנים איזה מהלכים. איפה אני לא יצא מזה, עדיף לעשות את זה בעוד ייקח יותר. ניסיתי, אני אחר ניסיתי. בונזאי, שמעת עליה? לא, יש את פרוספרו, יש כל מיני דברים מגניבים שניסיתי, אבל בסוף אני צריך לשים כל כך הרבה דברים וכל כך הרבה שינויים אחי, בוורד, אני לוקח את ההצעה הכי דומה שהוצאתי, כאילו הדבר הזה, מתחיל לשנות ובונה די מאפס. שאתה יודע, תבנית כאילו של הערות וכל הדברים האלה שזה יחסית נשאר, אבל מה לקוח קבל ומה המהלך, כל עסק הוא עולם. מדהים. קמפיין טוב, קמפיין מצוין. אוקיי, יש קמפיין טוב ויש קמפיין מצוין. מה הופך להיות קמפיין ממש מצוין מבחינתך? לצורך העניין, האם זה כמות לידים, האם זה אולי חשיפה גבוהה, מה הופך את זה לטוב? בניית מותג בנוסף לקמפייני לידים. אוקיי? מבחינתי, להביא לידים זה לא משימה קשה. כמעט כל מי שאיש שיווק ששומע את הפודקאסט הזה, להביא לידים הוא יודע. הבעיה שלו זה להביא לידים שסוגרים עסקאות, וזה קצת יותר קשה ויותר מאתגר. אז בגדול, אנשים קונים ממי שהם מכירים. עכשיו, זה שיש להם צורך, סתם דוגמה, לעשות טיפול שיניים, אז הם השאירו פרטים, הם בסוף כנראה השאירו פרטים אצל עוד אנשים, והם יסגרו איפה שהם מרגישים להם נכון. מרגישים נכון עם מי שאתה מכיר. ומכיר, זה מותג, ואני ממליץ מאוד במקביל לכל הקמפייני לידים וכל הדברים שהולכים, גם לבנות מותג ולייצר שכירות אל מול קהל היעד שלנו, ותמיד להופיע להם מול הפנים. יכול לספר קצת על השירות שלך, כאילו לתת פה מקום בעצם
אני מכיר אותך בערך כמה חודשים, כל פעם, כאילו כל הודעה, וכל הודעה אני כבר מבין איזה לב ענק אתה, ואני מבין מה יהיה שם, זה כאילו, אתה יכול לספר טיפה, להרחיב, איזה עסקים, כאילו מבחינת סוכנויות שיווק, מבחינת העסקים עצמם, מה בעלי עסקים, עם מי אתה עובד, מה מומלץ, מה הכוונה? לא ספר קצת על העסק שלך. על העסק שלי היום... מה אתה רוצה להתמקד עליו, וכאילו... אני היום, העסק שלי, כמו שאמרתי, הוא מורכב מ3 חלקים. היום הסוכנות שלי היא טיפה גדלה יותר ממה שאני רוצה, בגלל המלחמה, אז התוכנית ההכשרה שלי קצת נפגעה, אז מה שנקרא, חיזקתי את הסוכנות פרסום, כדי להישאר במחזורים שאני רגיל, בכל זאת אני מאוד מאוד קנאי ליעדים שלי ולמטרות שלי, ואני אשיג אותם ככה או ככה, בסוף אני נותן 3 מוצרים, אז משהו מחפה על משהו. אז היום אני קצת יותר גדול ממה שאני רגיל ורוצה להיות בסוכנות פרסום, וזה משהו שאני ארצה בעתיד להוריד אותו טיפה. את השירותי ייעוץ אני עושה בגלל שאני אוהב גם להתחבר לעסקים גדולים, לחוות תרבות ארגונית סבוכה, פוליטיקה ארגונית, שזה עולם בפני עצמו, ומהלכים שהם קצת יותר איטיים, כי היום בעסקים קטנים זה טיק טיק טק, הבעל העסק מאשר זה, שם זה קצת יותר סבוך, ריצוי של המון בעלי תפקידים ודברים, אז זה משאיר אותי קצת בעולמות היותר גדולים, עם גישה אחרת, ויש את התוכנית הכשרה, שזה בעצם בעשייה שלי ובסיפוק שלי והדברים, זה כרגע ה-top of the mind שעושה לי את הכי טוב. יש לך איזה בית ספר שאתה מתכנן לפתוח? לא, לא, אני לא חושב, כי התהליך שבעצם בניתי אותו מבחינת התוכנית, הוא כל הזמן משויף, זאת אומרת התוכנית רצה עוד מעט 3 שנים, במתכונת הנוכחית, היא הייתה קיימת במתכון לפני זה, ואני כל פעם משפר אותה, אני כל פעם דואג שזה יהיה טוב יותר וטוב יותר וטוב יותר ושירות יותר טוב וכאילו אני בודק את עצמי ברמה של כמה זמן לוקח לי לענות לתלמיד ששאל שאלה ברמה של ה-24/7, אוקיי? גם אם הוא שאל שאלה ב2 בלילה, כמה אני לוקח לי זמן לענות לו 2 בלילה ולשמור על זמן סביר שהוא יקבל מענה. זאת אומרת, זה כל כך חשוב לי ואני כל כך מססטם את זה וכל כך רוצה להביא פה מוצר, שבאמת אני לא חושב שנגיד עכשיו סתם דוגמה, אני אזכיר בית ספר ואני אשים שם כיתות ותלמידים, אני לא חושב שזה יהיה יותר טוב. אם הייתי בטוח שזה יותר טוב, דרך אגב הייתי עושה את זה. אני בטוח. רועי ריבק, הרבה חוכמה, הרבה מקצועיות. אנחנו ניפגש, אני גם לקוח שלך בעתיד. איזה כיף. ואנחנו נדבר. תודה רבה לך. תודה, ביי. ביי.